נכון? כן, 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 אז אני ביזיון? אז אני ביזיון? זה מה שאת אומרת? כן, אני יוצאתי עם עצמי ביזיון שם. זה מה שאת אומרת, נכון? נכון. כן? והבן אדם הזה, הוא צודק בכל מה שהוא אומר. נכון? נכון. כן. כן. כן, את טועה. את טועה. באמת? למה את טועה? למה אני טועה? כי הבן אדם פסיכי, הבן אדם משוגע. את יודעת מה ההגדרה שלו שפוי? חוסר... אני לא יודעת מה ההגדרה שלו שפוי, פרנק? חוסר היכולת לאהוב. כן. חוסר היכולת להיקשר לבן אדם. לא, ולהיקשר לבן אדם. כן. זה מזיין שכל. אני מזיין שכל. כן. אתה מזיין בשכל. כן. חייב. כן. כן. למה את כל כך מבסוטה? כן. ממה את כל כך מבסוטה? אתה יודע למה? אתה יודע למה? למה? בואי תספרי לי. כן. כי אם אפשר להפוך שחור לבן עם מילים, אתה מה זה מתאים? איזה בול לתפקיד. בול. תגיד לי, תענה לי אתה, למה אני משוגעת, פרנק? למה? את לא משוגעת. כי אני לא אוהבת אותך. את לא משוגעת. את לא משוגעת כי את כן אוהבת אותי. זה העניין. אני לא אוהבת אותך. תסתכל עליי. אני לא אוהבת אותך. אני שונאת אותך. להגיד את זה שוב? אני שונאת אותך. אתה לא מבין, אתה סתם ילד שצחיק אותי פעם. זה הכל, פרנק. אני לא יכולה עכשיו להסתכל לך על הפרצוף שלך. די. אני, פרנק, אני נשבעת לך, אם אתה מתקרב אליי, מביאה בי, אני צורחת. סבבה? די, בייבי. אני רצינית איתך. בייבי, בואי. אני רצינית איתך, פרנק. די. אל תתקרב אליי. אני צורחת אם אתה מתקרב אליי או נוגע. תלכי להזדיין! אני אלך להזדיין! את בהתנסות המזדיינת שלך! תלכי להזדיין! פשוט תלכי להזדיין! חתיכת שרמוטה מזדיינת, זה מה שאת! מה אתה עושה? זה מה שאת! מה אתה עושה? זה מה שאת! אני לא אעשה לך כלום! אני לא אעשה לך כלום! אתה תרביץ לי? לא! אני לא ארביץ לך! את לא שווה את המכות שאני אתן לך! את לא שווה! את לא שווה! למה את ישנה אצלי בבית? למה את ישנה אצלי בבית? למה? למה? תגיד. למה את מזדיינת איתי בלילה? באמת, למה? שרמו אותה. תגיד לי, למה? למה? תגיד לי. תגיד לי. תענה. למה את שונאת אותי כל כך? בואי, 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 בואי. בואי נפתח, למה את שונאת אותי? למה את נושאת ברחם שלך את התינוק שלי, למה? יש לי חדשות בשבילך, חבל שלא עשית פעלה כשיכולת. חבל.